היי, שלום לכולם, שמי לנה, אני שותפה מייסדת של GeoQ. אנחנו פיתחנו פלטפורמה מבוססת AI שעוזרת לחפש עבודה בצורה יותר פרודוקטיבית ואפקטיבית. ואני כאן היום כדי לספר לכם על הפלטפורמה, לעשות הצגה קצרצרה, וגם להציג תהליך רישום חדש, גם אנחנו כל הזמן משתפרים ומתייעלים, אחרי הכל אנחנו פלטפורמה לפרודוקטיביות. עד עכשיו כל מי שעבד איתנו, אנחנו כבר עובדים כמה חודשים ויש לנו משתמשים, כל מי שעבד איתנו מכיר את תהליך הרשמה דרך הוואטסאפ. אנחנו שינינו והיום אתם יכולים להירשם דרך האתר, לקבל, לייצר עבורכם אזור אישי ולעבוד בעצם, לעבוד משם. לדעתנו זה הרבה יותר נכון והרבה יותר פשוט. ואת הלידים אתם עדיין תמשיכו לקבל לוואטסאפ, זה לא השתנה. אז אני ממש רוצה בקצרה לראות לכם, זה לא מסובך. היום כולכם נכנסים דרך האתר, מי שלא מכיר, תחפשו אותנו, תמצאו אותנו בכתובת geoq.me. לאחר מכן אתם נכנסים למערכת, אני כבר רשימה, ולאזור האישי אתם נכנסים דרך Job Alerts. מה שצריך לעשות, צריך לעבור תהליך אימות קצר וחד פעמי. גם מי שמכיר אותנו ועבד איתנו עד עכשיו ורוצה עכשיו להגיע לאזור האישי, אז גם הוא צריך לעשות תהליך אימות חד פעמי. לצורך כך אתם צריכים להכניס את מספר הטלפון שלכם, לקבל קוד אימות לוואטסאפ, לעשות תהליך אימות פשוט ומהיר, ואתם רשומים מאומתים, וכל פעם שאתם תיכנסו לאזור האישי, אנחנו נדע לזהות אתכם. לאחר מכן אתם עוברים תהליך הרשמה מאוד מאוד פשוט, אתם מכניסים את כל התפקידים שאתם בעצם מחפשים, ואתם בוחרים אזור גיאוגרפי שבו אתם רוצים למקד את החיפוש, אתם בוחרים אזור אחד או כל האזורים. עדיין אני יודעת שהיו הרבה מאוד בקשות, אנחנו עובדים על זה, אני מאוד מאוד מקווה שזה כבר יקרה בגרסה הבאה, עדיין אין יכולת לבחור כמה אזורים, כולי תקווה שזה כן יתאפשר כבר בגרסה הקרובה. ודבר אחרון חביב, קורות חיים בקובץ PDF, אנחנו תומכים בפורמטים אחרים, וכל מי שמכיר אותי יודע שאני ממליצה באופן אישי לעבוד עם קובץ PDF מכל מיני סיבות, שאני כרגע לא אכנס, וזה הכל. אתם סיימתם תהליך הרשמה, אתם יכולים לראות שייתכן מאוד שיהיו עוד כל מיני תפקידים שהאלגוריתם שלנו ימצא לנכון להמליץ לכם, כאלה על סמך הכישורים ועל סמך הניסיון שלכם אתם עלולים להתאים, ממליצה לכם להוסיף, וגם תקבלו כל מיני הצעות לשיפור בקורות החיים עצמם, וכאלה שבעצם יעלו את הסיכויים שלכם לעבור תהליכי סינון ראשוני. וזהו, זה הכל. מכאן אנחנו יוצאים החוצה לאתר עבורכם משרות. כשמגיעה משרה, והיא מגיעה עדיין צאפ, בקרוב מאוד גם תקבלו משרות באופנים אחרים. זה למשל דוגמה של משרה. מה שאנחנו עושים מאוד חשוב לי לחדד, כי לא כולם מבינים מה בעצם אנחנו עושים. אנחנו פלטפורמות פרודוקטיביות, המטרה שלנו זה לא להביא לכם את כל המשרות שאנחנו רואים, המטרה שלנו זה להביא לכם משרות שמתאימות, אחוזי התאמה, אנחנו יודעים לחשב אחוז התאמה בין קורות החיים שלכם לבין משרה שבעצם מפורסמת. ואנחנו מביאים לכם רק לידים, שהם בעצם לידים איכותיים, משרות שיש לכם סיכוי טוב להיות מוזמנים לרעיונות. ואנחנו מביאים לכם, אנחנו סורקים את הרשת, אנחנו
יודעים לחפש בכל מיני מקורות, לא רק במקורות שהם גלויים וניתנים ככה ופתוחים לכולם, אנחנו מביאים לכם ליד, ואנחנו ממליצים גם, אתם יכולים לשים לב שאנחנו גם ממליצים, מכיוון שאנחנו משווים כל פעם בין משרה שמפורסמת לבין קורות החיים שלכם, אנחנו יודעים גם להמליץ לכם מה צריך לשפר בקורות החיים, יכול להיות שיש כל מיני buzzwords, או מיומנויות שאתם כן יודעים, מכירים מאיזושהי סיבה, בחרתם או שכחתם או בחרתם לא לציין, והם כנראה מספיק חשובים למעסיק שמחפש לגייס. המלצה שלי, אם אתם רואים כזה דבר, לפני שאתם מבקשים קורות חיים, תוסיפו. זהו, אז ככה זה עובד, אנחנו כמובן ממשיכים להשתפר ולהוסיף עוד יכולות למערכת, אנחנו נעדכן כל פעם שתצא גרסה חדשה ויצא פיצ'ר חדש, אנחנו נעדכן, אנחנו עובדים, יש לנו הרבה מאוד דברים נוספים ברודמאפ. מאוד מאוד חשוב לי לקבל משוב, חשוב לנו לקבל משוב, אנחנו רוצים לדעת שאנחנו נותנים ערך, בשביל זה אנחנו הקמנו את ג'וקיו כדי לתת לכם ערך, אז אני גם שולחת סקרים מדי פעם, וגם באתר שלנו יש צ'אט, הצ'אט הזה מחובר אלינו, אליי ולשותף שלי, אנחנו זמינים בו באופן אישי, זה לא בוט, זה מגיע אלינו למייסדים, אז יש לכם הזדמנות מצוינת לתת פידבק ישירות למייסדים, ולעזור לנו לשפר את ג'וקיו, כדי לתת לכם ערך רב יותר. אני זמינה לשאלות, אני מזמינה אתכם להשתמש בג'וקיו, אני מזמינה אתכם להמליץ עלינו ולהביא חברים, להשתמש בפלטפורמה, שיהיה לכולכם המון המון בהצלחה, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים, ובוובינרים, כל מיני אירועים נוספים שאנחנו מתכננים עבור מחפשי עבודה. תודה ושיהיה אחלה יום.